אם אשתך חוזרת הביתה מלידה, אתה עכשיו חייב, מה זה לפנק אותה? תקשיב לי טוב, אני לא עשיתי את זה, אני מודה עליה, חדעתי, אביתי, פשוט. איך אשתך מגיעה הביתה, אתה מתחיל לפנק אותה, שתתחיל, כביכול תמיד, הגיעה מלכה הביתה. חוץ מה, יש שלטים כאילו על הדלת וזה, אבל אתה צריך לפנק אותה, כאילו, היא לא צריכה שום דבר, שום דבר. אני אשתי הגיעה, המושיע הגיע, זהו, אני לא עושה כלום, חלס. לא, זה טעות גדולה. משלם על יד עכשיו. אבל, בקיצור, אז תזכור את זה, שלא תעשה טעות שאני עשיתי, לפחות שאני אלמד אותך. אם אשתך מגיעה הביתה, אתה עושה לה סלד, אוכל ארוחת ערב, עושה לה ארוחת ערב, היא לא נוגעת בילדים, כאילו היא עדיין לא חזרה, אתה מבין? כאילו עדיין לא חזרה. האמת שהיה פעם איזו אישה, בחורה צעירה, חודשיים אחרי החתונה, באה לבעלה, צעיר, חוזר מהעבודה, אומרת לו, בעלי, ממחר, בעזרת השם, אנחנו נהיה 3 בבית. הוא מבסוט, מה את אומרת, מאמי? איזה בשורה טובה, מערים אותה. היא אומרת לו, תדע לך, אמא שלי מאוד תשמח שאתה ככה שמח. 3 בבית. טוב, אני ארצה היום באמת לגעת בנקודה שהבעל חובות הלבבות, זה אחד מספרי המוסר היסודיים ביותר בהגות היהודית, קורא לזה המטמון המוסתר. המטמון המוסתר. זה נוגע אלינו בנושא של בחירה חופשית. האם בכלל יש, או אולי אין. אני אקרא לכם תכף מאמר של אחד מגדולי המקובלים בדורות הקדומים, שנקרא יהודה הלוי אשלג, הרב הקדוש. רבי יהודה הלוי אשלג זצ"ל, הוא בעל הפירוש של בעל הסולם, הוא נקרא גם, על הזוהר. יש לו ספר שנקרא מתן תורה, ושם יש כמה וכמה מאמרים. אני אקרא בפניכם עוד חלק ממאמר החירות, זה נקרא. מאמר מאוד עמוק, אנחנו לא נספיק כמובן לעבור על כולו, רק קצת לגעת טיפה, להבין בעצם כיצד אני מורכב מבחינה קבלית. האם יש לי בחירה חופשית, או שאני בעצם איזשהו בובה על חוטים, בובה של חוטים מהתאוות או הפחדים שלי, או בובה על חוטים מהחברה. האם אני אוכל לבחור באמת, לבחור מה אני רוצה לשתות, מה אני מעדיף לשתות, מה אני אוהב לשתות, או שהכל בעצם מוכתב לי משחר ילדותי, או באופן נרכש מהחברה בה אני גדל. היה פעם זוג זקנים, ישבו בפאב ובר, שותים לעצמם ככה, פתאום האישה אומרת, אני כל כך אוהבת אותך. אתה שינית לי את החיים. אתה האור היחיד במשך היום. בעלה מבסוט. הוא אומר, תגידי, זה את מדברת או שהיין מדבר? אומר לו, זה אני מדברת ליין. זאת אומרת, יש לי בחירה. ככה האדם מרגיש. האדם מרגיש שיש לי בחירה. אבל בוא קצת ננפץ אשליות, אני אתחיל לקרוא את המאמר. כותב הרב כך. כשנתבונן במעשיו של היחיד, נמצא אותם כהכרחיים. זאת אומרת שאני לא באמת פועל כיצד בצורה שהייתי רוצה, אלא קצת בצורה מוכרחת. ובעל כורחו יעשה אותם, ואין לו כל אפשרות של בחירה. והוא דומה בזה לתבשיל השפוט על קירה. קירה זה כמו איזשהו גז, כן? קירה של גז. ואין לו כל בחירה, הוא מוכרח להתבשל. המרק שאני שם אותו על הקירה, אין לו בחירה להתבשל, לא להתבשל, להתחמם, לא להתחמם. הוא חייב להתחמם. כי ההשגחה חבשה את כל החיים בשני מוסרות. ההשגחה האלוקית קבלה אותנו בשני מוסרות כאלה. מה זאת אומרת? כמו שלסוס יש רסן ויש מושכות. כאשר אני מושך ברסן הימיני, הוא פונה ימינה, באופן כללי. כשאני מושך אותו ברסן השמאלי, הוא פונה שמאלה. הסוס אין לו כביכול בחירה. אני שולט עליו. ממילא גם לי יש כאלה שני מושכות, או שתי מושכות, האחת ימינה והשנייה שמאלה, והוא קורא לזה הרב, הם התענוג והמכאוב. ואין לבעל החיים שום בחירה חופשית לבחור בייסורים או לדחות את העונג. כל מה שמניע אותי בחיים זה רדיפה אחרי תענוגות ובריחה מסבל. אדם לא רוצה לסבול, זה לא נעים לו לסבול, אז הוא בורח מזה. ולהבדיל אני מחפש עונג כזה או אחר, לא משנה, שבאוכל, בכל דבר לא צריך לפרט לכם אפילו, אדם מחפש עונג. אז ממילא אני כמו כל בעל חיים אחר, גם בעל חיים ככה חי. מחפש עונג, בורח מסבל, נהדר. ומותר האדם על הבעל חיים, מה כביכול ההבדל ביני ובעל חיים? אומר הרב, שהאדם יכול להסתכל למטרה רחוקה. זאת אומרת, גם אני בעל חיים כזה,
שחי, נקרא זה כביזנסמן, בוא נראה היכן אני אקבל יותר תענוגות והיכן אני פחות אסבול. וגם כאדם דתי. זאת אומרת, אדם דתי יש לו גם מערכת שיקולים כזו או אחרת, שהוא אומר, אוקיי, אני מוכן לדחות סיפוקים עכשוויים, כדי לזכות, אבל במה? במה? בעונג. איפה? בעולם הבא, לעתיד לבוא, לא משנה אפילו פה. אני לא רוצה לעשות טעויות בחיים שלי כדי לא להיענש. נגיד ואין משטרה. מה מונע האדם מלרצוח, לגנוב וכן הלאה? בדרך כלל זה הפחד מהעונש כזה או אחר, או התגמול שאני אקבל במידה ואני אשיג את הדבר הזה. סך הכל מה שאני רודף אחרי החיים, רודף אחרי תענוגות, בורח מסבל, זה משחר הילדות שלי, ככה גדלתי, ואולי אני לא מסוגל להשתנות. זה כל החיים של כולנו. כל השאלה היא רק, בוא נגיד, אני מוכן לדחות את העונג העכשווי, לזכות בעונג גדול יותר, או אני